שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא הבחירה החופשית. וכמובן שהנושא הזה הוא נושא גדול ורחב עבור מי שלא מבין אותו, כי מי שמבין אותו מבין שאין פה שום שאלה בכלל, וכל דבר כשמבינים אותו אז ממילא הוא פשוט, ואם לא מבינים אותו זה נראה דבר מאוד גדול, אבל בכל מקרה כרגע אני רוצה לתת היבט מסוים להתבוננות עבור כל אחד ואחד על נושא הבחירה החופשית. ומי שיתבונן יראה שכל הטוב והרע שיש לאדם בחיים תלוי בבחירות שלו. והבחירה המרכזית ביותר בחיים של האדם זה בחירת הרצונות שלו. האדם סובל או שמח, האדם מאושר או מרגיש רע לפי הרצונות שלו. זאת אומרת, האדם בוחר, לדוגמה, נגיד שהאדם מפטרים אותו מהעבודה והאדם מרגיש רע. למה האדם מרגיש רע? לא בגלל שפיטרו אותו מהעבודה, האדם מרגיש רע בגלל שהוא לא רוצה שיפטרו אותו מהעבודה. זאת אומרת, עכשיו, האם האדם מוכרח לרצות שלא יפטרו אותו מהעבודה? לא, הוא לא מוכרח. בן אדם יכול להגיד, אני שמח שמפטרים אותי מהעבודה. יש הרבה אנשים שכאשר מפטרים אותם מהעבודה, הם שמחים. הרעיון הוא שכאשר בן אדם נולד, אין לו שום העדפה. בן אדם שהוא נולד, כל מה שהוא רוצה להגיד זה לאכול, לשתות ולישון, נניח. לצורך העניין, גם זה לא כל כך מחויב, כי גם פה אפשר להעמיק בזה, אבל נניח שהרצון הבסיסי ביותר של האדם זה לאכול, לשתות ולישון, דיינו להיות בריא לצורך העניין. וכאשר האדם גדל, אז גם הרצונות שלו גדלים איתו. פתאום האדם רוצה רכב כזה, ואדם רוצה בית כזה, ואדם רוצה כסף כזה ומשפחה כזאת, ורצונות שונים כאלה ואחרים. האדם רוצה שיעריכו אותו, האדם רוצה כבוד, האדם רוצה כל מיני דברים שכאשר הוא היה ילד הוא לא רצה אותם. ומאחר שהאדם לא נולד עם הרצונות האלה, כי באותו מידה יש אנשים שהולכים לכיוון אחד בחיים, יש אנשים שאומרים אני רוצה דווקא דבר כזה, ויש אדם אומר אני רוצה דווקא דבר כזה, אבל כולם התחילו באותה נקודה, כולם התחילו בנקודה שווה, שבה לילד הקטן לא שינה לו אם צבע הרכב הוא כחול או צבע הרכב הוא שחור, זה לא שינה לו. וכאשר האדם מתבגר, אז יש חלק מהאנשים שרוצים צבע כחול, חלק מהאנשים רוצים צבע שחור, וחלק מהאנשים לא רוצים בכלל רכב, רוצים משהו אחר. והאדם בעצם הוא זה שבוחר את הרצונות שלו. זאת אומרת, כי האדם, כמו שהאדם בוחר שהוא רוצה את הרכב בצבע הזה, הוא יכול להגיד אני רוצה את הרכב בצבע אחר. האדם יכול לבחור את מה שהוא רוצה. האדם יכול להגיד אני רוצה דווקא כך או אני רוצה אחרת. וכל הטוב והרע בחיים של הבן אדם כולו מושתת על הרצון של האדם. לדוגמה, אם האדם רוצה רכב מסוג אחד והוא יקבל רכב מסוג אחר והוא לא רוצה את הרכב מסוג אחר, אז הוא ירגיש רע. ואם האדם לדוגמה רוצה איזה דבר הוא מקבל את זה, אז הוא מרגיש טוב. ובעצם מה שזה אומר, שהרע והטוב של האדם הוא תלוי בבחירות שהאדם בוחר את הרצונות שלו. כי אם לדוגמה האדם רוצה רכב מסוים ועכשיו הביאו לו רכב אחר, הרי מה שאדם יכול לעשות זה להגיד אוקיי, אז אני רוצה את הרכב האחר, ובזה לסגור את הדיון ובזה להרגיש טוב. אבל בן אדם בפועל זה לא עובד ככה. זאת אומרת, כי אם בן אדם רוצה דבר אחד והוא מקבל דבר אחר, הוא לא אומר טוב אז אני ארצה דבר אחר. זה לא, אנשים לא עושים את זה. וגם אם הם עושים את זה, זה לא באמת בלב שלם. ולכאורה, למה זה לא בלב שלם? אם רצית משהו וקיבלת משהו אחר, נגיד שרצית להיות בריא ונהיית חולה, אז תגיד בסדר, אז אני רוצה להיות חולה וזהו, מה הבעיה? איפה פה, למה בן אדם לא מסוגל לרצות להיות חולה? אם הוא כבר חולה, אני לא אומר שבן אדם ירצה להיות חולה, כי זה לא משנה, מה עדיף לרצות להיות חולה או בריא, מה זה משנה? אבל בהנחה שבן אדם כבר חולה, אז תרצה להיות חולה. בהנחה שכבר קורה לך משהו רע, אז תרצה את הדבר הרע. בן אדם אומר, לא, אבל אני לא יכול באמת לרצות את זה. אז תרצה את זה באמת, מה הבעיה? תגיד לעצמך, אני רוצה את הדבר הזה, מה הבעיה? מה שאני בעצם בא לומר, שיש פה עניין מאוד פנימי שבן אדם צריך להתבונן בו, כי הטוב והרע בחיים של האדם הם תלויים ברצונות שלו, ואי אפשר להרגיש רע בלי שהאדם יבחר לא לרצות את המציאות. זאת אומרת, יש מציאות והאדם לא יכול להרגיש רע אלא אם כן הוא בוחר לא לרצות את המציאות, או הוא בוחר לרצות אחרת מהמציאות. אם המציאות היא X ואתה תרצה אותה, אתה מרגיש טוב. אם אתה בוחר לא לרצות אותה, אתה מרגיש רע. וממילא זה אומר שהדרך הפשוטה ביותר, הזולה ביותר והמהירה ביותר להיות מאושר על האדמות תמיד, זה פשוט תתאים את הרצון שלך למציאות. מה שיש במציאות, תגיד אני רוצה את זה. ובפועל אבל זה לא עובד, כי בן אדם אומר מה זאת אומרת, אבל אני לא יכול לרצות את זה. וכאן נכנסת בעצם השאלה
שכל אחד ואחד צריך להתבונן, להתבונן על הבחירה שבה הוא בוחר את הרצונות שלו, על הבחירה החופשית של הרצונות. ואדם צריך לנסות לשאול את עצמו, נניח שהמציאות היא בצורה מסוימת ואני רוצה לשנות אותה. הרי מה קורה כאן בעצם? זה אני בוחר לרצות לשנות את המציאות. וזה גורם לי להרגיש רע. והשאלה היא מאוד פשוטה. מאחר שאני רוצה להרגיש, בן אדם צריך לשאול את עצמו, מאחר שאני רוצה להרגיש טוב, ומאחר שבעצם אני רוצה לשנות את המציאות כדי להרגיש טוב, אז ממילא, הכי פשוט זה להגיד, טוב, אני רוצה את המציאות, ואז אני כבר מרגיש טוב. הרי הרצון הפנימי ביותר שלי זה להרגיש טוב. והסיבה שאני רוצה לשנות את המציאות זה כדי להרגיש טוב. אז מה יותר פשוט מאשר להגיד, אני אבחר לרצות את המציאות, ואז אני כבר ארגיש טוב, ארגיש טוב בשלמות. בן אדם יכול בצורה מאוד פשוטה לסיים את כל הסבל שלו, ובשנייה אחת להפוך להיות מאושר. איך? על ידי זה שהוא יגיד, אני רוצה את הדברים כפי מה שהם, אני לא מחפש להרגיש יותר טוב, אני לא מחפש, לא אכפת לי להרגיש פחות טוב, כל מה שקורה טוב לי באותו מידה, ובזה נגמר הדיון. אבל בפועל זה לא עובד ככה, כי בפועל האדם בוחר, באופן מודע כביכול, בוחר לרצות דברים שגורמים לו להרגיש רע. אם עכשיו בן אדם חולה וסובל ורע לו, ורע לו כי אתה יכול להיות חולה ושלא יהיה לך רע, אבל אם רע לך מזה שאתה חולה, זה בגלל שאתה בוחר לרצות להיות בריא. אבל למה? למה לך לבחור רצון להיות בריא? הרי אתה רוצה להיות בריא כדי להרגיש טוב. בתוכך אתה רוצה להרגיש טוב ולכן אתה מרגיש רע. אז מה יותר פשוט מאשר להגיד, אם אני כבר חולה, אז אני אבחר לרצות להיות חולה. וזהו, מה הבעיה? למה? עכשיו, ואז בשנייה אחת אתה יכול לא לסבול, אתה תמשיך להיות חולה, לא תלוי בך שאתה חולה. אבל אתה יכול לבחור לרצות את המצב. בעצם מה שאני בא לומר, שכל אחד ואחד צריך להתבונן על הרצונות שלו, כי פה קבור הכלב, בעניין של הרצונות, בן אדם צריך לנסות להבין למה כאשר יש משהו מסוים ואני רוצה אחרת, הרי המטרה שלי זה להרגיש טוב, אז למה בעצם שאני לא אבחר בבחירה מלאה שאני רוצה את הדבר הזה, למה? ונניח שעד היום לימדו אותי שזה טוב וזה רע, בסדר, אבל כרגע זה המציאות. בן אדם מגיל אפס לימדו אותו שצריך להיות בריא, מושלם, עכשיו אתה חולה, יפה, תשנה את זה, הרי כל העניין זה להרגיש טוב, אז תגיד אני רוצה להיות חולה. אם אתה כבר חולה, תגיד אני רוצה להיות חולה, ובאמת תרצה את זה, אל תשקר את עצמך, כי אתה לא חייב לשקר את עצמך. הרי אתה בוחר את מה שאתה רוצה, אז תבחר לרצות להיות חולה, ואז תהיה מאושר בשלמות. הדבר הכי פשוט בעולם לעשות, זה שבן אדם יגיד, טוב, כל מה שקורה, אני תמיד ארצה את זה, וזהו. פשוט תבחר לרצות את המציאות. ובעצם, בפועל אנחנו רואים שזה לא עובד, והסיבה שזה לא עובד זה כי אדם לא מבין מה מתרחש בתוכו כאשר הוא רוצה את הרצונות שלו. ומה שאני בעצם בא לומר, שכל אחד ואחד צריך לשבת עם עצמו ולנסות להבין למה הוא רוצה כך ולא אחרת. בן אדם צריך לקחת דבר אחד בחיים שרע לו, או במילים אחרות, בן אדם צריך לקחת דבר אחד בחיים שהוא חושב שיכול להיות יותר טוב, כי גם זה נקרא שרע לו. זאת אומרת, גם בן אדם יגיד, אני לא רע לי, אני טוב לי, יפה. האם יש דבר אחד בחיים שאתה חושב שיכול להיות יותר טוב? יפה, כן. זה אומר שרע לך. אם לא, סיימנו את הדיון. אם אתה חושב ששום דבר לא יכול להיות יותר טוב, אפילו ועכשיו נלך גם לצד השני, האם אתה חושב שיכול להיות יותר רע? כן, זה אומר שאתה לא מספיק מרוצה מהמצב. בקיצור, בכל מקרה, כל אחד ואחד צריך למצוא רצון אחד שלו שלא מתאים למציאות, ולנסות לחקור עד הסוף מה הסיבה שאני רוצה דווקא את הדבר הזה ולא את הדבר האחר. הבן אדם הרי בוחר את מה שהוא רוצה. שילד נולד, לא היה לו העדפה כזאת או אחרת, היה לו העדפות, וגם אם נגיד שהיה לו, אבל הסבל של האדם זה לא רק בגלל שהוא חולה. הסבל של האדם זה בגלל המון סיבות אחרות. ובן אדם צריך לנסות לשאול את עצמו, הרי גם אם נניח שהבן אדם נולד עם הרצון לחיות והרצון להיות בריא, בסדר, אבל כל שאר הרצונות, הרצון נגיד שיעריך אותך, הרצונות כאלה ואחרים, כל אחד ואחד יכול למצוא לפחות איזה רצון אחד שבו זה לא רצון הישרדותי ושבגללו הוא סובל. למרות שגם ברצונות הישרדותיים אתה עדיין יכול לבחור את הרצון שלך. ובן אדם צריך לשבת ולגלות מה הסיבה שבגללה אני רוצה להרגיש טוב דווקא בדרך הזאת. למה כאשר כואבת לי הרגל או קורה לי משהו, למה אני לא רוצה את הדבר הזה? הרי אני יכול לבחור לרצות את הדבר הזה. ומי שיתבונן בדבר הזה, בשאלה הזאת, ונסה להבין מאיפה נובעים הרצונות שלו, בסופו של דבר הוא יגלה איך נובעים הרצונות שלו, ואז ממילא הוא גם יוכל לשלוט בהם. לשלוט בהם, ואני אחדד יותר מזה, זה לא באמת לשלוט בהם, הכוונה להיות מחובר איתם, כי הוא יבין שהוא בבחירה חופשית מלאה בוחר להרגיש רע. למה? זה כבר שאלה אחרת. אבל הרעיון הוא שבאדם צריך לנסות לגלות מאיפה נובעים הרצונות דווקא בצורה הספציפית הזאת ולא אחרת. ושיהיה לכולם
המשך יום של בחירת רצונות שגורמים לאדם להרגיש טוב באמת. תודה.